אז מה קורה חברים, כאן המצלחות של היום, והיום אני בסרטון ראשון של הערוץ, והיום אני הולך לעשות משחק. אני אשים פה רדי ואתחיל קצת לדבר. אני אגיד שמעכשיו אני לא מטורף, לא פסיכופת, לא משווית, אני ממש שבירה טובה מבחינתי. יש לי בעיה באינטרנט לפעמים שגורמים לי ללחוץ, כאילו אחרי המשחקינה, אז או שאני מזמן במקום שחכה לאוטובוס, או באוטובוס, או בסוף האוטובוס. יש לי שם מקומות שאני מזמן בעיות אינטרנט, אז אני אחזור לכם כשאני אהיה במשחק. אוקיי, חזרתי ואני מחכה, אני חושב, לא חזרתי, הגעתי, אני חושב על ללחוץ מקום מעניין כזה, במקום שזה פה בתחנת דלק ששמה. אז אני נוחת ואני אחזור אליכם כשנהיה בתחנת דלק. אוקיי, הגעתי ועכשיו אני כאן מחפש חילוט לעשות, ששכחתי. אוקיי, משהו טוב במקום הזה, זה לא טוב, אני רגיל אליו כבר ואני מגיע לפה, לוקח את הלוט, מגיע לפה, לוקח גולד, לוקח סיבה, לוקח תקציב ולרוב לוקח סיבה, וזה אחרי איפה סיבה משום מה גרוע. טוב, מסביב זה ירוק, זה אדום וזה כחול, נוצר צבעים פה, ירוק, אדום, כחול. אני הייתי מוכרת את ככה, אבל אני מעדיף לחזור את זה כדמיות חמרים קלאסית. צבע, וזה צבע אדום, כלומר שכחנו את זה כאן. אז יש בונה, כאילו, כן, זה שוב גם גרוע. ויהיה מה זה פשוט אופה זה לא חדשה לא גם בוא נראה שאני לא רואה עליו. כאילו נגע בגלל שלא יש את האגנטרטיות, כאילו זה שלא בצל לעשות חיבוק כזה והתחלת לראות עליי, אתה שילמת במחיר. אוקיי, מתי יש פה חרבות, קוואבנגה, תחתוב פה, אוללה, טוב, דגים, יש זמן לך, בסדר, אז תוכנת, אני שקל, לא תודה. אין זה יחסים, אבל אני מבין עליי לא יכולו לפגוע בחייבת וזאת פוגע. זה קדימה, קדימה, קדימה,
כזה, לוקחת מלא דברים, אבל אם זה נראה קטן, שזה הכי מגניב. כאילו, אני יכול לעשות, נגיד על העץ הזה, לא בא לי עץ, אבל אם תקחו את העץ, זה מגניב. הדלת. טוב, זה הסרטון היום. מקווה שאהבתם, ואם אהבתם שימו לייק ותירשמו לערוץ ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.